שלום לתלמידי איזי ווי, אנחנו בשאלה מספר 10 בפרק הראשון של מועד ספטמבר 23. אנחנו נתחיל בלקרוא את השאלה, ושואלים אותנו איזה מן הטענות הבאות עולות מן הפסקה. בסדר גמור, אנחנו צריכים עכשיו לקרוא את כל הפסקה ולהבין על מה מדובר בה. אז המשוררים והוגי הדעות של התקופה הקלאסית לא עמדו בראש מעייניהם של כותבי הביוגרפיות בני זמנם. הללו הקדישו על פי רוב את תשומת ליבם למצביעים ושליטי המדינות. אז בואו רגע נעצור ונבין מה אומרים לנו פה. אומרים לנו פה שבעצם כותבי הביוגרפיות העדיפו להקדיש את רוב הזמן שלהם בלכתוב ביוגרפיות על מצביעים ושליטי מדינות, והמשוררים והוגי הדעות פחות עניינו אותם, בוא נגיד את זה ככה במילים עדינות. בעצם אנחנו יכולים להבין את זה על פי המילים לא עמדו בראש מעייניהם. זאת אומרת, לא כתבו עליהם כל כך ביוגרפיות על המשוררים ועל הוגי הדעות. בואו נמשיך. לפיכך, כשבאו בני דורות מאוחרים לתקן את המעוות, לא היה לאל ידם לשאוב מידע ממקורות מהימנים ומדויקים. זאת אומרת, כנראה שבהמשך אז בעצם באו וניסו לכתוב על המשוררים והוגי הדעות ביוגרפיות, ולא היה להם איזשהו מידע לשאוב ממנו ולהסתמך עליו. בואו נתחיל ונקרא את התשובות ונראה מה הכי מתאים לנו. אז אחד, כותבי הביוגרפיות בתקופה הקלאסית בחרו שלא לכתוב על המשוררים והוגי הדעות בני זמנם, מכיוון שלא היה בידיהם מידע אמין על אודותיהם. אז האמת היא שזה לא נכון. לא אומרים לנו שלא היה להם מידע אמין, פשוט אמרו שהם לא עמדו בראש מעייניהם, זאת אומרת הם הקדישו את רוב תשומת הלב למצביעים ושליטי המדינות, אבל זה לא בגלל שלא היה להם מידע אמין על המשוררים והוגי הדעות. נמשיך. תולדות חייהם של המשוררים והוגי הדעות של התקופה הקלאסית זכו לתיאור אמין רק בדורות מאוחרים. אז גם זה לא משתמע מהפסקה, כי בעצם כשאומרים לנו שניסו לכתוב לאחר בתקופות אחרות על המשוררים והוגי הדעות, לא היה להם מאיפה להוציא את המידע. זאת אומרת, זאת לא אמירה שהיא נכונה. נמשיך לשלוש. בדורות שאחרי התקופה הקלאסית היו שביקשו להעלות על הכתב את תולדות חייהם של המשוררים והוגי הדעות של התקופה הקלאסית. אז זה ללא ספק תשובה שהיא מתאימה לי, זה בדיוק מה שמשתמע. נאמר לי שבעצם באו בני דורות מאוחרים יותר לתקן את המעוות. הכוונה בלתקן את המעוות כמובן זה לכתוב ביוגרפיות על משוררים והוגי הדעות. בואו נמשיך גם לפסול את ארבע. הביוגרפיות שנכתבו בתקופה הקלאסית שהוקדשו לרוב למצביעים ולשליטי מדינות לא היו מהימנות ומדויקות. גם זה לא נאמר לי באף שלב ולכן אני לא יכולה להגיע למסקנה הזאת. ולכן אני יכולה לבחור בתשובה מספר 3. בהצלחה!